הרשות לזכויות ניצולי השואה ומשרד האוצר מתכבדים לבשר לכם כי במסגרת התוכנית הלאומית לסיוע לניצולי השואה הוקצה בפעם הראשונה סכום של מיליארד שקלים נוספים לשנה. הוגדלו סכומי הקצבאות לניצולי השואה הזכאים, נוספו מענקים כספיים וזכויות רבות, ניתנה זכאות לקבלת תרופות ללא תשלום, ועשרות אלפי ניצולים הצטרפו למקבלי הקצבאות. כדי לוודא שכל ניצול וניצולת שואה מקבלים כל מה שמגיע להם, עומד לרשותכם עוד כלי מידע, מחשבון הזכויות. היכנסו לאתר הרשות לזכויות ניצולי השואה ובדקו אם אתם או בן משפחתכם מממשים את כל ההטבות ואת כל הזכויות. כל זאת בפרטיות ובקלות, כי אנחנו כאן בשבילכם.